בבית הסנטר למעלה. תהיה גאה. אתה נועדת לגדולות. שמי יגאל, אני תלמיד מבר אילן. שנה בית משפטים, אה? הורים נולדו בארץ? לא, בתימן. איזה יופי. אתה רואה את השכיף הזה? זה היה איתי בצבא. נראה לך תמים, אה? אני כמו ציין נזר, סמן מטרות וכובש את הנחת החיים, לא משנה. מעניין מה המטרה הבאה שלך. הטיפול שלך לוקח את התורה לדרך של קנאות ואכזריות. יגאל, גדולה, שימה. יהודי, יהודי, אל תדאג.